היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אנחנו כאן בסיור קולינרי בבודפשט, ובסוף אני גם אנסה להכין את אחד הקינוחים אחד לאחד. תראי להם את הכנסייה. ותראו את הכנסייה, וואי וואי וואי. והי למיטלי! Do it again, do it again! אז היעד הראשון שהגענו אליו היה מיסטר פאנק, מקום מושלם של דונצים במלא מלא מלא טעמים, מוכרים שם גם שייקים ומילק שייקים. הכי שחיתות בעולם, אפשר לראות את הדונצ המעוצבים, את היוניקון, את המיניון, אין, התאהבתי, לקחתי וטעמתי, וזה לא רק יפה, זה גם ממש ממש טעים. כמו שאתם רואים, לקחתי גם מילק שייק בטעם וניל, כמובן שאני לא יכולה להסתפק רק בדונאטס, ויש מעל דונאטס אוראו מושחת טעים ברמות שאין לתאר. אי אפשר לסיים את זה לבד, זה לגמרי מנה זוגית, אפשר גם לראות שזה מוגש עם שני קשים ושני דונאטסים, ואפשר לראות גם את האווריריות של הדונאטס, שזה לדעתי מה שמנצח פה. המקום הבא שהגעתי אליו זה גלידת רוסה, שנמצא ממש ממש ליד הכנסייה הגדולה, שזה מקום מאוד מאוד תיירותי. גלידה מושלמת בצורת פרח, ואני פשוט לא אדבר, אני אתן לכם לראות. תודו שזה מהפנט, אני פשוט עמדתי שם ליד הדוכן ולא הפסקתי להסתכל איך הם מכינים פרח אחרי פרח. וואו. טאדאם! מה שהכי הפתיע אותי זה שהגלידה הזאת פשוט אחת הגלידות הכי טעימות שאכלתי בחיים, ואני לא מגזימה. והמקום הבא, מוזיאון המתוקים והסלפי, תקשיבו, אם אתם כאלה שאוהבים להצטלם, זה מקום בול בשבילכם, הכי אינסטגרמי בעולם. בכניסה זה ממש בית קפה, בפנים מוזיאון, חדרים שונים לתמונות שונות, תאורה טובה, בקיצור שווה. המקום הבא זה הווינטג' גרדן, קודם כל זה גם מסעדה, יש שם ממש ארוחות בוקר, ארוחות לילה, ממש ממש כיף שם, וליד יש בית קפה הכי מתוק בעולם, עם כל מיני עוגיות מעוצבות ברויאל אייסינג, וגם דברים ממש ממש טעימים, הכל ורוד ופסטלי, מקום בול בשבילי. מכל הקינוחים שהיו שם קרץ לי העוגיית פרצל, וגם הקייק פופ, וגם עוגה שנראית סופר סופר טעימה. אז טעמתי קודם כל את הפרצל, ואני חייבת להודות שהייתי בשוק. זה פשוט עוגיה מזולפת, מתוקה מלוכה כזאת, בטעם שוקולד עם ציפוי שוקולד לבן. וואו, זה היה פשוט מדהים. גם הקייק פופ הוורוד היה ממש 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 טעים. ואחרונה טעמתי את העוגה שהייתה נראית פשוט וואו, ואז לקחתי ביס, והיא פשוט הייתה לא טעימה בכלל. ואחרון והכי בולט בבודפשט זה דוכני הקיורטוש המעממים שנמצאים בכל מקום בערך, ומכינים שם קיורטושים במלא מלא טעמים, מלא מלא סוגים, וכמובן שזה טעים בטירוף. אחרי כל שיגעון הקורונה, אני ממליצה לכם ממש ללכת ולבקר בבודפשט, וכמובן תרשמו לי בתגובות איזה קינוח מכל מה שראיתם כאן הייתם רוצים שאכין אחד לאחד. תודה רבה שצפיתם. לא לשכוח לייק אם אהבתם את הסרטון, ולהירשם לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים.